אחד את שמכם. כשהייתי ילד בבית הספר בירושלים, נהגנו לשנן את הפרקים החשובים בתורה ובנביאים, ולמדנו אותם בעל פה. ואת שירת דבורה למדתי, שיננתי, הגיתי וידעתי, וגם דרשתי כל ימי חיי. אבל רק כאשר אני נפגש עם העושים במלאכה, אני מבין את דברי הנביאה שאמרו בהי לשנה, בפרוע פרעות בישראל והתנדב עם ברכו אדוני. אדוני נשיא ארגון זקה, מר מאיר גורביץ', יושב ראש הארגון, איש ירושלים, יהודה משיער זהב, שעל ייחודך עוד אדבר בהמשך בהקשר לנושאים אשר עומדים על סדר יומה של החברה, אשר עומדים על סדר יומה של החוויה הישראלית, אשר עומדים על סדר יום כולנו, כל אזרחי ישראל וכל תושביה, היהודים, הערבים, הבדואים, הדרוזים, אשר כולנו יחד נמצאים באותה חוויה שאנחנו זקוקים כל כך להתנדבות בעם ולשירות החברה בישראל, ויש דרך לעשות זאת. ואתה, אני לא יודע אם אתה רב משיער זהב, אבל אתה בהחלט מוביל דרך והראית כיצד יכולים לשרת את העם בישראל בשירות הלאומי, האזרחי, שיאמר כל אחד מה שהוא רוצה, אבל בשוויון בנטל. אדוני ראש המועצה המקומית בני אייש, אריה גרלה, ראש המועצה האזורית באר טוביה בראשו, ראש המועצה האזורית נחל סורק, אלי אקסוזיזו, שמביא לנו את פירוט הארץ בכל שבועות לירושלים ולרחובותיה. ראש המועצה האזורית יואב, הגברת מתי ארכבי, ראש המועצה האזורית לחיש, מר דני מורביה, אדוני, ראש העיר, שרק נכנס אז מיד צירפתי, אדוני ראש העיר קריית אתא, קריית גת. עתידה ירושלים להגיע עד דמשק, ודאי קריית גת עד קריית אתא. באמת אבירם דהרי, שאפילו דוד מגן לפני 25 שנה ענה כי לא זכה לשמוע שהיא מועצה מקומית. אדוני ראש המועצה האזורית מר אשר אברג'יל, ידידיי, מוריי ורבותיי, מכובדיי כולם. עברתי בבתי כל הנופלים במערכה, במערכה אשר התחוללה ואשר עדיין מתחוללת ואשר יכולה להתחולל עוד ימים לא מעטים, שכן אויבינו חושבים שהם יכולים לנו, הם חושבים שהם יכולים לנו, אם לא במערכה, אז במערכות פוליטיות ובעזרה בינלאומית, אשר מתבקשת להציג אותם כאנשים מקופחים או אנשים אשר אנחנו פוגעים בהם, ולא כך הדבר. אנחנו משלמים מחיר, ואפילו מחיר כבד. אנחנו משלמים מחיר כי חזרנו לארצנו, למלודתנו, והקמנו לעם היהודי בית לאומי בארץ ישראל, מתוך אהבת הארץ וחזרה אל המקורות, וחלילה לא מתוך רצון לסנוע מישהו. לא באנו לכאן לסנוע. באנו להתיישב בארצנו, שהיא מולדתנו, וכאן תהיה מדינתנו לעולם. כן, איבדנו נוער איכותי, את חיילינו העיקרים. חיילים סדירים, חיילים וקצינים בכירים בצבא קבע ואנשי מילואים. ביניהם אומנים, יוצרים, פרחי תורה ומדע, אנשים אשר היו יכולים להיות מנהיגינו בעתיד. יחד עם זאת, עם כולם, חשנו
אולי לאחר שנים רבות, את האמונה בצדקת דרכנו כאשר אנחנו באים לשבור את ידם של אלה הרוצים לשלוח אותה בנו, ולא הסכמנו בשום פנים ואופן לראות צל הרים כערים, הבטחות כמציאות, ואמרנו להם לא ועד כאן. צוק איתן נפצע, שהפך להיות כמעט למערכה, ויש כאלה אפילו המכנים אותו מלחמה, חשף אצלנו בתוך העם, מלבד הצבא שעליו אין עוררים כי הוא צבא העם, הוא חשף עוצמות אדירות של אחדות בתוככי העם בישראל. נכון, יש מחלוקות, יש מחלוקות בתוך הציבור הישראלי, רוב המחלוקות נדחו הצידה, הן עתידות כנראה לחזור, וכולנו צריכים להבין שבמדינתנו השקפות העולם הן רבות, ויש כאלה שעומדות בניגוד ובסתירה להשקפות עולם של אנשים אחרים החיים בתוכנו. יש בין אזרחי ישראל מחלוקת קשה בין יהודים וערבים, ואנחנו צריכים לתת את דעתנו. ויש כאלה שרוצים בתורתה של החברה הישראלית, ויש כאלה אשר מנקחים בה. ואנחנו צריכים לא לבוא ולהכיל דברים על כולם, אלא לבוא ולומר, כפי שאמרתי, אנחנו לא שונאים. אבל אם שונאים אותנו, אנחנו נדע להשיב לא באהבה, אבל בתוקף רב, על אותם אלה המבקשים להביע את צינתם בדרך כזאת או אחרת. כולם התגייסו. החזית התגייסה למען העורף, והעורף התגייס למען החזית. הדיבורים בין ילדים אשר יצאו למערכה לבין הוריהם, ופעמים רבות השתיקה, היא הייתה מעיקה, היא הייתה מתוחה, אבל היא הוכיחה עד כמה היום במלחמות ישראל, העורף והחזית כמעט חד הם. ולכן, אני חושב שבהחלט, יחד עם מגן דוד אדום, ויחד עם הצולה, אתם הייתם אלה שהלכתם לפני המחנה, וארגון זקה הוא בין הארגונים שפעלו כבר זמן רב בעבר, ופועלים היום בחירוף נפש, במסירות מופלאה למען תושבי הדרום וחיילי צה"ל בכלל ולמען כל אזרחי ישראל. אדוני ראש העיר, שברוך השם כרגע החליטו להניח לך לכמה שעות. היו ראשי ערים רבים אשר ביקשו להיות כאן הערב, לא על מנת להסתופף יחד עם פמליית נשיא המדינה באיזשהו ערב, אלא באמת כדי לבוא ולתת את ההכרה וההוקרה לארגון זק"א. והיו כאלה שהועיל ומתפתחת בכל זאת איזושהי מערכה ומתחדשת, שהציעו לי, בואו אנחנו נבקש סליחה ונאמר שאנחנו לא יכולים להגיע הערב, ומטבע הדברים במצב שבו אנחנו נמצאים בפרעות אשר התרגשו עלינו, אמרו לי, הם יסלחו לך אם לא תבוא. ואמרתי, הם יכולים לסלוח לי, אני אבוא אליהם כדי להביע את הוקרתי וכבודי, וגם הדבר יהיה בשעה קלה, הוא דבר שמביע יותר מכל מה יוקרה ומה היא תודה. מבצע לב איתן של זק"א, התמיכה הנפשית, כן, הארוחות החמות, הסיוע באמת הרפואי, הסיוע הלוגיסטי לכוחות לוחמים, לחיילים, תרמו תרומה ממשית למורל ולרוח הלחימה. ואל תזלזלו כהוא זה בהערכה האדירה שיש אליכם בצה"ל. כאשר נפגשתי עם רמטכ"ל צה"ל מספר פעמים עקב תפקידנו, והוא דיבר איתי, ציין יחד עם כל המח"טים של צה"ל את יכולותיכם, את תרומתכם, את באמת
המסע שאתם נוסעים, אשר לפעמים הוא מסע שקשה לשאת בו, ואתם עושים זאת גם בגבורה, גם בגדלות נפש, וגם מתוך הבנה שאתם צריכים לתת את חלקכם למאמצים אשר מתרגשים על האומה כולה. ולכן באמת חשוב לבוא ולומר זאת בריש גלי, שאנחנו רואים בכם אחים ושותפים לכל דבר, אנשים אשר נושאים בנטל. תושבי הדרום וקו העימות, קריית גת היא כבר מרכזה של הארץ, במפת מידווה הייתה ירושלים המרכז. קריית גת היא מרכזה של הארץ, ברוך השם. הייתי בימים חי בארץ הזאת שהייתי נוסע דרומה לקריית גת, שראיתי באחד מהשלבים של חיילותי בצהל בג'וליס, אז קריית גת הייתה העיר שבה היינו הולכים ללכת ולראות קולנוע. אני מוכרח לומר לכם שהסיוע שהענקתם גם לתושבי הדרום וליישובי קו העימות היא תרומה אשר האנשים מכירים בערכה ומודים מקרב ליבה עליהם, ואני מודה לכם בשמם. ההתגייסות שלכם, יקיריי, שברה את חומות, כל החומות, והפילה את כל המחיצות בין המחנות השונים בישראל. באתי הנה לומר לכם את הדברים מלב אל לב, כירושלמי אשר פעמים רבות, ושם נוסד הארגון, ראיתי אתכם כאשר אתם מביאים לקבורת ישראל במקרים קשים יותר את כל החללים אשר ללא הבדל דת, גזע, לאום נפגעו, ואתם הייתם בעבודת הקודש שלכם עושים את כל הדברים להם צריך. ואם היה אפשר לעזור ולהציל, עשיתם זאת גם כמגן דוד אדום וגם כארגון הצולה. אני כאן כדי להצדיע לכם, חד משמעית. להצדיע לכם על העשייה, להודות לכם, ואני מקווה שנמשיך להיות לב איתן, לב אחד לכל העם בישראל. תודה רבה לכם. להתנצל, יקירי משה ענקי, בכל פעם שאני התייצבתי על ידך אתה הייתה על ידי. אני צריך רק עם כל השנייה וכל הדקה חייב שאתה תשחרר אותי, כי אני כן, שמחה רבה, אבל שנייה, רק שלא תהיה השנייה ארוכה כיוון שהנשיא שלנו גם איש מסורת, אני רוצה לפני שנעניק את התעודה אני רוצה לברך אותו בשם כולנו, מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והתורות. הוא יברך את כבוד נשיא מדינת ישראל, רבי ראובן רובי ריבלין, הוא ורעייתו, השם ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. בעזרת השם ימשיך למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. בשר אותנו ואת כל עם ישראל בשורות טובות, בשורות ישועות ונחמות. יקיים בך מקרא שכתוב, אדוני ישמרהו ויחיהו ואושר בארץ, ואל תתנהו בנפש אויביו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ועכשיו יהודה אמן.